שלום לכולם, וברוכים הבאים לערוץ שלי, סבא משחקים. יוגבי, להגיד סבא גיימינג? מה זה גיימינג? אוקיי, גיימינג זה משחקים, בסדר גמור. ויוגבי, במה אני אשחק? מה אני אעשה? מה אני אשחק? אין לך שמץ מה אני אשחק? מה זה יוגבי? טוב, אז אני רוצה לשאול אתכם, הצופים שלי, איזה משחק לשחק בסרטון שאני אעשה השבוע הקרוב, כן, בדיוק. טוב, אז מקווה שנהנתם ולהתראות.